שוב, לשמור על הקיים, להעצים את השורש ולתת הוראה לכל הבייבייר במסגרת להיות יותר ממושמעים. ולמה בעצם? אתם צריכים להבין רגע משהו. מהשלב שהיא יושבת אצלכם בכיסא עם שיער טבעי, עד לשלב שאני שולחת אותה לאיפור, אני צריכה להביא את השיער ל-100% עיבוד, אבל ממושמע. אם היא עכשיו רוצה בייביליס, אני לא אשחרר אותה לאיפור עם פן חלק, נכון? אפס היגיון. אני אשלח אותה עם בייביליס בקוטר הנכון לסוג שיער שלה ולאורך. אני אשלח אותה עם רולים, אני אשלח אותה כבר עם מתיחה, כי אחרי שהיא מסיימת איפור, מה יקרה? אני אפתח ואני אתחיל לשחק. את המשחק שאנחנו רוצים לשחק. ואם הקבלת החלטות בכל השלבים שאנחנו לומדים עכשיו לא תהיה טובה, מה יקרה לי? בשלב של העיצוב. זה גם לעבוד יותר. ולמה זה יעקר אותי? כי אני אנסה לתקן טעויות. לא החזיק הבייביליס, אני בעיבוד יותר, אני צריכה לתקן את הטעות הזאת. כל הקטנים האלה, פתחתי את הרול והם עדיין לא מקשיבים לי, אני צריכה לתקן את הטעות הזאת. כנראה שלא נתתי להם הוראה להקשיב לי. ובזמן שהיא חיכתה, אלה עשו מה בלהם. עכשיו אני מזכירה לכם, השורש הוא המלך. בדיוק. למה הוא המלך? כאילו גם קצת לחוץ בזה הוא ישר מתנפח. נכון, הוא מתנפח, וכן, אתם לא תאמינו, אבל השערות האלה מדביקות את הכל. אני מזכירה לכם, אנחנו בשבועות שחם, אבל לאו דווקא חם כמו הלחות, הדבק. יש לחות באוויר, זה הורס תסרוקות. הדרך היחידה להתמודד עם זה, זה להביא אותו ל-100% עיבוד ולשמור עליו. ואם אני אעשה רולים, אבל אלה לא התייחסתי בשלב של הפן, זה ששמתי רולים לא יעזור. אני אצטרך לתת פקודה קודם כל לשיער בשלב של הפן, והרולים שם כדי לשמור לי על זה. בסדר? עכשיו, תראו, הרולים עוזרים לנו, ואתם צריכים להבין גם למה. ככל שאני אתייחס לכל שערה ושערה, בשלב של העיצוב אני לא אצטרך בכלל לחפש את האתגרים האלה, כי אני פשוט לא אראה אותם. אם יש לי כאן בייבייר, וכשאני שלחתי אותה לאיפור, הבייבייר האלה עדיין שוכבים על המצח, והיא כבר עם רולים והכל כיף והכל נעים, כשאני ארצה לעצב את כל החלק של הפרונט, ואני אגיע לשערה הזאת ששוכבת לי על המצח ושכחתי לתת לה פן ולהכניס אותה לרול, מה שיקרה זה שאני ארצה לשים ספרי, בקבוק ספרי שלם, רק על השערה הזאת, והיא גם לא תקשיב. למה? כי השורש הוא המלך. את התעלמת ממני, עכשיו לא בא לי להקשיב לך. תשימי ספרי, תשימי מה שבא לך, תנסי לפנפן, לא יעזור. התעלמת ממני. יש? ולכן אני חייבת קודם כל לייצר כאן משהו עם הפן. אם אני עושה עכשיו פן חלק ללמטה ושמה רולים, מה יקרה? עשיתי פן חלק ושמתי רולים למעלה. כשאני אפתח את הרולים יקרה משהו? איפשהו במחברת כתוב לכם שהרולים הם אלה שמייצרים את הנפח? נכון. הם שומרים. הם שומרים. הם שומרים על הקיים, אוקיי? הם מעצימים את השורש, והם הופכים את כל הבייבייר לממושמעים. אבל אם לא עשיתי שם נפח, ולא עשיתי שם טלטל, אז על מה הוא ישמור ועל מה הוא יעצים? סבבה? ולכן אתם צריכים להבין משהו מאוד פשוט. הרולים שם כדי לשמור על האזור הכי חשוב, שזה זה, בסדר? אבל אם אני לא אקדים תרופה למכן, ואני לא אפנפן את זה טוב, אם אני אתעלם מכל הקטנים האלה, הרולים לא יעזרו. זה ייתן לכם אשליה שכן, ואחר כך אתם תתקנו את זה בסוף. בסדר? לכן אנחנו רוצים לשים פוקוס על הדברים הנכונים. יש לי כאן פה, אני פינפנתי אותו, ואתם רואים כאן את כל הקטנים האלה? הנה בקבוק שלם של ספרי. אותו אני רוצה לנקות. את השערות הקטנות האלה. כי גם אם אני אכניס אותם עכשיו לרול, הם לא קיבלו באמת פקודה להגיע לאנשהו ולהיכנס לאנשהו. הם לא עלו למעלה, הם לא קיבלו מכת חום, ולכן אני רוצה
למרות שסיימתי את כל הפן ואת כל ההכנה, תמיד לתת איזושהי תשומת לב לשורש. אני חושבת שאנחנו כבר צילמנו את זה, נכון? צילמנו את זה? את הפן במסגרת? מי בא לצלם מקרוב כל השאר יושבים לראות? לצלם בקבוצה. גם מקרוב בקבוצה? כן, כן, ממש מקרבים. אתם שמים לב שאלה לא מעובדים? אתם שמים לב שאלה לא מעובדים? רגע, רק יש לי ראש.